שלום וברכה. פרשות תזריע ומצורע שעוסקות בנגע צרעת מזכירות את העניין של לשון הרע. ומאודי היה לי קושי בעניין של לשון הרע שנאמר לו לא תלך רכיל בעמך דווקא בתוך עם ישראל. ואילו בנוגע שאלה שאינם חלק מעם ישראל או כפי שהחפץ חיים מעריך בספרו גם אלה שאינם בכלל עמיתך אין עליהם איסור לשון הרע. והרי לשון הרע עניינו מידה רעה. הגאון מווילנה בסוף הפירוש למגלת אסתר אומר שלשון הרע מהמידות ולכן התורה לא אומרת בפירוש את איסור לשון הרע אומר הגאון כיוון שמדובר במידות ומידות רעות התורה לא מפרטת לא אומרת שיש איסור על מידות רעות הם כלל התורה הוא אומר ובנוגע למידה איזה מקום יש לערוך הבחנה בין יהודי לאינו יהודי בין מי שבכלל אמיתך למי שאינו בכלל אמיתך. אבל חשבתי דווקא היום בהקשר של ימים לאומיים של מדינת ישראל, שפעם אני הלכתי, אנקדוטה שהלכתי ברחוב ביחד עם חבר מהכוילה, למדתי בכלל אברכים בשכונת רמות, ותחתינו ראינו את קניון רמות שהולך ונבנה. ואמרתי לידידי לי לידי, תראה איזה יופי שבונים פה קניון. והוא מסתכל עליי, והוא אומר, איזה דבר יפה אתה רואה פה, זה בסך הכל קבוצה של חילונים שעושים כסף על חשבוננו. ואמרתי לו, מה, אבל זה, זה יישוב הארץ, יש פה יישוב ארץ ישראל, הכלכלה של המדינה, התפקוד של המדינה, האפשרות שלנו לקנות, יש פה יופי, יש פה מצווה, יש פה דבר יפה. והוא מסתכל עליי כאילו אני נפלתי ממאדים, אין לדברים האלו פשר. וההבדל בינינו, אני חושב, מאוד ברור. אני בתור עולה חדש, אני מגיע לארץ, אני מעריך כל, כל עניין של יישוב הארץ, אני, אני בעצמי חלק מהיישוב הארץ, באתי ועליתי מתוך אידיאל, אני מאמין במה שקורה פה, המפעל שהולך וקורא מגידים, הוא מפעל שיש פה קודש, שאנחנו בונים את הארץ, מיישבים אותה, יש פה עניין גדול. והחבר שלי מהכלל, הוא חי במאבק, המאבק בין החרדים לבין החילונים, כל דבר מתפרש. בעיניים הללו דרך המשקפיים של אותו מאבק ולכן יש פה איזה חרדים שעושים על גבינו כסף. ומכאן אנחנו למדים או אני נותן את זה בתור דוגמה כל דבר שאנחנו רואים תלוי מאוד במסגרת. כיצד אני ממסגר את העניין מה הסיפור סיפור הרקע ועל ידי סיפור הרקע דרכו אנחנו רואים את כל האירועים שאנחנו חווים או רואים לפנינו וכן את בני האדם שאנחנו מכירים. אומרת לנו התורה לא תלך רכיל בעמך מי שאיתך עמיתך העם שאתה חלק ממנו תבין שיש לך איתו סיפור משותף. תבין שהוא חלק מבשרך בשר מבשרך ומשפחה איתך אתה חלק אתה משותף איתו בסיפור היסטורי גדול של קשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל ולכן שם אתה חייב במידה של עין טובה לראות את, ה את אותו חבר את אותו עמיתך דרך הפרספקטיבה דרך המשקפיים של עם דרך משקפיים של משפחה של חברות ושל ידידות ושם הראייה היא בהגדרה חיובית היא מאבדת את האובייקטיביות שלה גם דברים שאפשר לפרש אותם בצורה לא כל כך יפה תראה אותם בעין טובה, כיוון שמדובר בעמך, מדובר בסיפור משותף שלך איתו. מי שלא נמצא בעמך, מי שחוץ מהסיפור שלך יש לו סיפור משלו, אז אין לנו את החובה הזאת, את המצווה הזאת, את המידה הזאת. המידה הזאת של לראות טוב, היא מידה שקשורה בסיפור, במסגור, במסגרת שדרכה אנחנו רואים. אומרת לנו התורה, כשמדובר באחיך, ברעיך, בעמיתיך, תדאג שהמבט שה, שלך, הראייה שלך, תהיה ראייה דרך המסגרת הזאת, דרך הסיפור הזה, ואז ממילא תהיה לך עין טובה ולא תבוא לידי לשון הרע ונגע צרת. והלוואי שבאמת נזכה שלכולנו תהיה את אותה מידה של עין טובה, עין טובה שנגזרת מהסיפור, סיפור הרקע, המסגרת שדרכה אנחנו מביטים, מביטים על ידידינו, על חברינו, על המקום שלנו, על עם ישראל כולו ועל ארץ ישראל כולה. וכיוון שיש לנו את הסיפור המשותף, את המסגרת הזאת, מסגרת של קדושה, של קשר עם הקדוש ברוך הוא, אז גם לא נבוא לידי לשון הרע ולהפך, לשוננו תהיה תמיד לשון טובה. שתהיה לכולנו שבת שלום.